אין חגיגה גגה, בלי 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 עוגה גגה. אם הייתם מתארים את סבתא במילה אחת, איזו מילה זו הייתה ולמה? אז זה לא מילה אחת, אני משתמשת בתיאור של אווה זיכרונה לברכה, שאמרה שסבתא היא הממרח הכי מתוק של הסנדוויץ', כי היא הייתה ילדת סנדוויץ', וזה הנכד הכי מתוק שלי. איזו עצה של סבתא הכי נחתה לכם בזיכרון? אז סבתא תמיד הייתה אומרת לנו בתור ילדים שהיינו קצת מגזימים, תדעו לכם שמה שאתם עושים לנו, הילדים שלכם יחזירו לכם באבי אבות אבותיכם. אם הייתם יכולים להודות לסבתא על משהו מיוחד, מה זה היה? שהיא ילדה את אבא. איזה חמודים. זו שאלה האחרונה, אם הייתם מתארים את סבתא בצבע, איזה צבע הייתם בוחרים ולמה? נראה לי שהיינו בוחרים את סבתא בצבע ורוד. סבתא תמיד אופטימית, זאת אומרת אמא תמיד אופטימית, ותמיד מסתכלת קדימה בחיובית, בצורה חיובית. עם כל הכבוד. אין חגיגה גגה, בלי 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 עוגה גגה. מה סבתא לימדה אתכם שלעולם לא תשכחו? אני לא יודעת עם משהו ספציפי, אבל סבתא ממש מדברת במעשים, היא ממש, כשהיא אכפתית מאוד מאוד לסביבה שלה, וכשהיא מאוד דואגת, אז היא ממש עושה את זה. היא תזיז את הכיסא, והיא תשב על כיסא מעפן, כדי שלאחרים יהיה נוח, היא תארח תמיד בכיף ובחיוך. תמיד כשנתקשר אליי, תגיד, וואי, אני סליחה שהטרחתי אתכם, ואיזה כיף שהתקשרתם, וזה תמיד כיף להתקשר לסבתא דינה. אם הייתם מתארים את סבתא במילה אחת, איזו מילה היא הייתה? וואלה, אני חושב מלאך. כאילו הייתי אומרת, אדיבה, לא יודעת, אבל זה קצת מקטין, אז נראה לי מלאך. אחלה תשובה. שכנעתי אותה. כן, קיבלתי. איזה חג או אירוע משפחתי תמיד יזכיר לכם את סבתא ולמה? טוב, התקופה די מדברת בעד עצמה, אבל אני חושב שחנוכה, זה לא סתם דברים כאלה יוצאים, זה נראה לי גם משמיים. סבתא, את כולה חור, באמת, אני חושב שאת חנוכיה שלמה בשביל המשפחה שלנו. כל פעם שאנחנו מגיעים, את כזאת מארחת בכל הרוחב לב שאפשר. אני חושב שחנוכה זה החג שהכי מזכיר אותך, ולא סתם גם נולד בתקופה הזאת. מה לדעתכם הדבר שהכי גורם לסבתא אושר? אנחנו כמובן. לדעתי זה המפגשים המשפחתיים, וזה של לראות את כל המשפחה מאוחדת ושמחה, הנכדים. נכדים כמובן. כמובן שסבא יוסף, שהפך אותה למאושר. אין חגיגה גגה, בלי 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 עוגה גגה. מזל טוב. מזל טוב סבתא. יאללה, נתחיל. בוא נתחיל. מה לדעתכם הדבר שהכי מאפיין את סבתא מבחינת האישיות? לב רחב. נדיבה. אם הייתם מתארים את סבתא, ומה? כצבע. באיזה צבע הייתם בוחרים ולמה? אני הייתי אומרת סגול. למה? לא יודעת, צבע יפה. אוקיי, איזה מתנה סבתא נתנה לכם שאתם עדיין זוכרים? נראה לי שסבתא הביאה לי את הדורדורנט הראשון, יפה בצבע כחול, ואתה הביאה כזה ירוק. אם הייתם צריכים לבחור שיר שמתאים, שיתאר את סבתא, מה הייתם בוחרים? אני אומרת, לעולם בעקבות השמש, כי היא כזאת שמש, והיא תמיד מחייכת, והיא מהירה, וכל מי שמכיר אותה אוהב אותה. כמו שמש. אני בוחר נראה לי מהפכה של שמחה. וואו. אוקיי. מה סבתא לימדה אתכם שלעולם לא תשכחו? הולך להכניס אורחים, כאילו תמיד כשאנחנו מגיעים סבתא ממש מעט אותנו ביד רחבה ובטוב לב, ותמיד כשמגיעים אורחים לבית החדש שלנו, אני נזכר בסבתא. סבתו שרצינו לאחל לך מלא מזל טוב, אוהבים המון, ביי ביי. אין חגיגה גגה, בלי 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 עוגה גגה. אוקיי, טוב, כמו שאתם רואים אנחנו טיפה בהרכב חסר. זה רגע של לעבור ישן. טוב שכך. ממש טוב שכך. אז נעשה את זה טיפה בשקט ונראה איך נשרוד את זה. איזה מחווה קטנה שסבתא עושה גורמת לכם לחייך?
יש לי אחד טוב. איזו מחווה? המחווה, אני אגיד את הסיטואציה ואז נבין את המחווה. שיואב עוצר את הסעודה בשבת, ממש לקראת תחילת הסעודה, ואומר, יש לנו בשורה משמחת. יש לכם דש מסבתא דינה וסבא יוסף. לא, יש לכם דרישת שלום ונשיקות. כן. מה לדעתכם סוד הקסם של סבתא שמשאיר את המשפחה מאוחדת? אני חושבת שזה הנתינה האינסופית שלה והטוב לב שלה, ושהיא באמת נותנת בלי רצון לקבל חזרה, פשוט נותנת ללא גבול. מהו הזיכרון שממש מייצג את הבית של סבתא? טוב, נראה לי אני אגיד את זה כי... יש לך יותר זיכרונות. יש לי יותר זיכרונות. ככה, תמיד אחרי הבריכה, שהיינו חוזרים מהבריכה, היינו באים, אוכלים את הארטיק, איך קוראים לזה הארטיקים הקטנים האלה? חמשושים. את החמשושים עם האבקה החמוצה הזאת, ורואים בוסטרוג, ואז סבתא הייתה מטגנת שניצלים ככה מהמחווה טריים, וזה היה הזיכרון. ויאללה סבתא, אנחנו אוהבים אותך ומאחלים לך עוד הרבה שנים של טוב ושמחה. ואת מדהימה ותמשיכי להיות מי שאת. אוהבים אותך ממש.